אני רוצה לדבר על נושא חיפוש התשובה לשאלה האם יש עולם בחירה חופשית. ומה זאת אומרת? הרבה אנשים מתלבטים בחיים האם יש לאדם בחירה חופשית, האם אין לאדם בחירה חופשית וכו' וכו'. וכפי שכבר התברר, כאשר האדם רוצה לחפש את האמת, הוא צריך לחפש את האמת ללא אינטרסים אישיים. ולחפש את האמת ללא אינטרסים אישיים זה רק אחרי שהאדם בעצם יודע מה מערכת האינטרסים והשיקולים שיש לו בחיפוש האמת. לדוגמה, האם בן אדם מחפש את האמת? נגיד הוא שואל את עצמו, האם העולם הזה הוא טוב או רע? האם אלוהים הוא טוב או רע? הוא צריך להבין שיש לו אינטרס לכאורה לומר שאלוהים הוא טוב, כי הרבה יותר קל במרכאות לחיות בעולם שאלוהים הוא טוב שרוצה להיטיב לך, מאשר לחיות בעולם שמישהו רע רוצה להרע לך. זאת אומרת שהאדם יש לו אינטרס באחת מהתשובות, הוא מעדיף שהתשובה תהיה כך ולא שהתשובה תהיה אחרת. וכאשר האדם מחפש את האמת, הוא צריך לדעת מה האינטרסים שלו לגבי התשובה. מה הוא בעצם מעדיף שהתשובה תהיה? האם הוא מעדיף שהתשובה תהיה כך או אחרת? אז בעצם לגבי שאלת הבחירה החופשית, השאלה היא, זה איזה אינטרסים יש לאדם לגבי זה שתהיה לו בחירה חופשית. זאת אומרת, כאשר האדם שואל את עצמו האם יש לו או אין לו בחירה חופשית, השאלה הנשאלת היא שאדם צריך להתבונן בה, זה מה האינטרס שלו להגיע לתשובה שיש לו בחירה חופשית. כמובן שיש גם אינטרסים מפתוחים, אבל השאלה היא, זה מה האינטרס של האדם להגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. וברגע שהאדם מודע לאינטרס שלו לגלות שיש לו בחירה חופשית, בעצם הוא יכול להתבונן טוב יותר עד כמה בעצם הוא מחפש את האמת. האם באמת הגעתי למסקנה שיש לי בחירה חופשית, או שאני רק מונע מתוך הרצון שלי להגיע למסקנה שיש לי בחירה חופשית. וכמובן במשפט אחד אני אגיד שאף אחד לא מתווכח עם כך שיש לאדם תחושה של בחירה חופשית. כי זה שיש לך תחושה, יש לך תחושה, אף אחד לא מתווכח עם התחושה. השאלה היא רק, האם התחושה של הבחירה החופשית, האם היא נכונה כן או לא? כי יכול להיות הרבה תחושה, בן אדם יכול לישון, לחלום חלום, ולדמיין שקורים דברים מסוימים, הם לא קורים. הבן אדם יכול להרגיש, לדוגמה, בן אדם שחושב שמישהו מנסה לעשות לו רע, ובכלל מנסים לעשות לו טוב. אז זה שהוא מרגיש שרוצים לעשות לו רע, זה לא אומר שרוצים לעשות לו רע. אף אחד לא מתווכח עם התחושה של האדם. השאלה היא, האם התחושה הזאת אכן משקפת את המציאות? השאלה היא, האם התחושה שיש לאדם, שיש לו בחירה חופשית, האם היא משקפת את האמת האובייקטיבית של המציאות, שבאמת יש לאדם בחירה חופשית או שלא? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שלאדם יש אינטרס מאוד רציני, מאוד רציני, להגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. והסיבה שהאדם רוצה להגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית היא בגלל, כמובן שזה בגלל הטיפשות של האדם, כן? לכן הוא חושב שיש לו בחירה חופשית, אבל האינטרס של האדם להיות טיפש ולשקר ולומר שיש לו בחירה חופשית, זה בגלל האגו והגאווה שלו. האגו והגאווה. עכשיו, זה נכון שהאגו והגאווה בסופו של דבר מתעללים באדם, כי האגו של האדם זה העונש שלו, זה שיש לו אגו זה העונש שלו. ותכף גם נסביר למה בעצם זה שיש לאדם בחירה חופשית זה בכלל רע. לאדם, באינטרס שלו, אמור להיות לו אינטרס לגלות שאין לו בחירה חופשית, ותכף נסביר את העניין. אבל בכל מקרה, הדבר המשפיל ביותר שאפשר לעשות לבן אדם, זה לקחת את החירות שלו. מי רוצה שיקחו לו את החירות שלו? אף אחד. עבד זה נחשב לדבר הנחות ביותר בעולם, ומלך זה נחשב לדבר הנשגב ביותר בעולם. מה ההבדל בין מלך לעבד? שמלך זה מי שיש לו בחירה חופשית גדולה, ועבד זה מי שאין לו בחירה חופשית גדולה. בעצם, למה נגיד האדם עובד כדי להרוויח עוד כסף? מה האינטרס של האדם להרוויח עוד כסף? האדם רוצה להרוויח עוד כסף כדי להגדיל את יכולת הבחירה החופשית שלו. הוא אומר, עכשיו אני יכול לבחור רק בין הבתים האלה. אם יהיה לי עוד כסף, אני אוכל לבחור בין יותר אפשרויות. האדם רוצה להגדיל את יכולת הבחירה שלו, ולמה בן אדם שזוכה בלוטו הוא כל כך שמח? כי יש לו עכשיו הרבה יותר בחירה מה לעשות, הוא מרגיש הרבה יותר חופשי. האדם רוצה להרגיש חופשי, וככל שיש לו יותר יכולות, יש לו יותר בחירה, הוא מרגיש יותר חופשי, לא מכריחים אותו בשום דבר, הוא יותר חופשי.
ובעצם הדבר המשפיל ביותר שאפשר לעשות לבן אדם זה לקחת לו את הבחירה החופשית. למה לדוגמה בחורה שנאנסת, לדוגמה, למה היא כל כך פגועה? כי לקחו לה את הבחירה החופשית. בן אדם שפוגעים בו, ההשפלה הגדולה שאפשר להשפיל בן אדם זה לקחת לו בעצם את הבחירה החופשית, לנטרל לו את הבחירה החופשית, שהמציאות תהיה נגד רצונו, שאף אחד לא מתחשב במה שהוא רוצה בכלל. כי אם אין לאדם בחירה חופשית בכלל, אז אף אחד לא מתחשב במה שהוא רוצה. זאת אומרת, הבחירה החופשית פירושו היכולת שלך להתאים את המציאות לרצונך. זאת אומרת, יש לך רצון, ובחירה חופשית פירושו היכולת של הרצון שלך להתממש במציאות, היכולת שלך לגרום למציאות להיות כרצונך. אבל הדבר המשפיל ביותר זה בעצם שלא תהיה לאדם בחירה חופשית. זאת אומרת, כי כשאין אדם בחירה חופשית אז הוא מלל, כי הוא לא שולט בגורלו, כי הוא לא שולט במצבו. הרי מה אחד הפחדים הכי גדולים של בני אדם בעולם? לאבד שליטה, להשתגע, לאבד שליטה, לאבד אחיזה במציאות. ובן אדם שאין לו בחירה חופשית, הוא חווה את הפחד לאבד שליטה. אין לו שליטה, זה פחד מאוד גדול. מה יקרה לו? הוא לא שולט בעצמו, הוא לא שולט בתנועות שלו. כל אחד ואחד יודע שאם פתאום הוא מגיע למצב שהוא לא שולט בעצמו, איך הוא מפחד, איך הוא מרגיש, הוא מרגיש כל כך רע מזה שהוא לא שולט בעצמו. ולכן זה אומר שיש לאדם אינטרס ברור להגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. למה? כי אחד הדברים הכי פוגעים בעולם, המסקנות שבן אדם יכול להגיע להם, שיש לו בחירה חופשית, זה דבר פוגע מאוד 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 פוגע. ולכן האנשים שמחפשים את האמת, אם יש להם או אין להם בחירה חופשית, הם צריכים לבדוק עד כמה הם באמת היו מרוצים בלב שלם להגיע למסקנה שאין להם בחירה חופשית. כי הגאווה של האדם לא מסוגלת לקבל את זה שאין לאדם בחירה חופשית. האדם לא מסוגל להכיל שאין לו בחירה. הוא אומר, מה זאת אומרת לי בחירה? מה, לא מתחשבים במה שאני רוצה? מה, אני לא יכול, אין לי זכות הצבעה, אין לי זכות לשנות דברים? מה זאת אומרת אין לי בחירה חופשית? האדם לא מסוגל להכיל בתוכו את המחשבה הזאת שאין לו בחירה חופשית. ולכן בעצם יש לאדם אינטרס להגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. וכמובן שלאדם אין בחירה חופשית, וזה כבר עניין אחר. ובקצרה, למה אין לאדם בחירה חופשית? כי האדם אולי שולט במה שהוא עושה, אבל האדם לא שולט במה שהוא רוצה. זאת אומרת, אתה יכול לעשות כרצונך, אבל אתה לא שולט ברצונך, כי רצונך נקבע על ידי מישהו אחר. זאת אומרת, מי בוחר לאדם מה הוא ירצה? האדם אומר, אני בוחר מה אני ארצה. כן, ולפי מה אתה מחליט מה לרצות? לפי מה שאתה רוצה. ברגע שיש לאדם התלבטות בין שני דברים, לפי מה הוא מחליט? לפי מה שהוא רוצה. ולפי מה הוא מחליט מה לרצות? לפי מה שהוא רוצה. ולפי מה הוא מחליט מה הוא רוצה? לפי מה שהוא רוצה יותר. ומי מחליט לך את הרצון הראשון שלך? לא אתה. אתה לא בחרת אם להיות קיים או לא, אתה לא בחרת אם לרצות או לא, אתה לא בחרת אם תהיה לך בחירה או לא, ואתה גם לא בוחר בסוף מה תרצה. אבל זה נכון שאתה חווה שיש לך בחירה חופשית, לא מתווכחים, השאלה אם אתה בוחר באמת או לא. והעונש של האדם שהוא משקר ושחושב שיש לו בחירה חופשית, זה שיש לו בחירה חופשית. כי ברגע שיש לאדם בחירה חופשית, החיים שלו אומללים. למה החיים שלו אומללים? כי ברגע שהוא, נסביר את זה לצד ההפוך, כי בן אדם שאין לו בחירה חופשית, אז אם הוא חושב שיש לו בחירה חופשית, אז יש לו רצון. למה רע לאדם? כי הוא רוצה לשנות את המציאות. למה האדם רוצה לשנות את המציאות? כי הוא חושב שהוא יכול לשנות את המציאות. אם האדם היה בטוח באופן מוחלט, שבשום צורה, בשום דרך הוא לא שולט במציאות, באותו רגע הרצון שלו היה נעלם, היה נעלם. הוא לא היה רוצה יותר שום דבר. האדם רוצה לשנות את המציאות רק משום שהוא חושב שהוא יכול לשנות את המציאות, משום שהוא חושב שיש לו בחירה. עכשיו, אם היה ברור לאדם שאין לו בחירה, שאין לו שום בחירה, שהיה ברור לו באופן מוחלט, טוטלי, שאין לו שום בחירה, מה שהוא היה עושה זה היה שותק. שותק, וכל מה שהיה קורה לו היה טוב באותו מידה, כי אין לו שום רצון יותר, כי אם אין לך בחירה, אז אין שום טעם לרצות. ואם אין שום טעם לרצות, אז שום דבר לא משנה, ואם שום דבר לא משנה, אז הכל טוב. זאת אומרת, העונש של האדם שמשקר ואומר שיש לו בחירה, בגלל האגו שלו זה בעצם שיש לו בחירה, כי הסבל של האדם נוצר מכך שיש לו בחירה. הרבה פעמים מי שיתבונן, האדם דווקא מעדיף שלא תהיה לו בחירה.
לדוגמה, בן אדם לא יודע אם להתפטר או לא להתפטר, אם להתגרש או לא להתגרש. הבן אדם אומר, הלוואי שזה כבר יקרה מעצמו, הלוואי שלא תהיה לבחירה, כי הבחירה של האדם מתעללת בו. ברגע שיש לאדם בחירה, הוא כל הזמן סובל, הוא אומר, מה אני צריך לעשות? לעשות ככה או לעשות ככה? מה אני צריך לעשות? איך אני צריך לדאוג לעצמי? מה אני יכול לעשות כדי שהמצב שלי יהיה יותר טוב? אבל ברגע שלבן אדם אין בחירה, אז הוא מקבל פטור מהמחשבה, מה אני צריך לעשות? צריך לעשות ככה או ככה? צריך לעשות ככה או ככה? אין לו את השאלה הזאת, כי בכל מקרה מה שאני עושה אותו ליבי בכלל, אז מה אני צריך כל כך להתלבט כל הזמן מה לעשות? ובעצם העונש של האדם שחושב שיש לו בחירה, זה שיש לו בחירה, כי הספקות וההתלבטויות שיש לאדם בחיים הם העונש שלו, זה העונש. ומי שמברר את האמת ומבין שאין לו בחירה, מבין את זה, לא מאמין בזה, מבין שאין לו בחירה כי הוא לא הסיבה הראשונה. ובנוסף לכל זה, כי גם לסיבה הראשונה אין בחירה, זאת אומרת גם אלוהים בעצמו אין לו בחירה, כפי שכבר הסברנו בפעם אחרת, כי לא אלוהים ברא את הרצון של עצמו. הרצון של אלוהים נוצר ללא רצונו של אלוהים. אלוהים רוצה לעשות את מה שהוא עושה, מגניב לגמרי, אבל אלוהים לא רוצה את הרצון של עצמו, כי עוד אין לו רצון, אז איך הוא ירצה שיהיה לו רצון? בכל מקרה, אפילו לאלוהים אין בחירה חופשית, אז מי אתה שתגיד שיש לך בחירה חופשית? בין כך ובין כך, כאן יש הפתעה, וההפתעה היא שמי שיבין שאין לו בחירה חופשית, בסופו של דבר הוא יחווה שיש לו בחירה חופשית, ואז יהיו בחירה חיים טובים באמת. מה זאת אומרת? עכשיו ניתן את זה בכיוון הפוך. הסבל של האדם הוא לא מכך שיש לו בחירה חופשית. הסבל של האדם הוא מכך שיש לו בחירה חופשית מוגבלת. כי אם האדם הייתה בחירה חופשית מלאה על הכל, לא היה שום ספקות, תעשה מה שאתה רוצה, בכל מקרה אתה בוחר את הכל כל הזמן. אבל ברגע שיש לאדם בחירה חופשית מוגבלת, אז בעצם הוא סובל, כי הוא לא יודע מה לעשות, כי הוא מוגבל, כי הוא ישות מצומצמת קטנה, לא מוגבלת. אבל ברגע שאדם מבין שאין לו בחירה חופשית, על ידי זה הישות שלו מתבטלת לגמרי, ואז מה שנקרא הוא נכלל במחויב המציאות, ואז הרצון שלו מתבטל לגמרי, ואז ממילא הוא רוצה את כל מה שקורה, ואז תמיד יש לו בחירה חופשית. מה זאת אומרת תמיד יש לו בחירה חופשית? הכוונה היא שהוא חווה שכל המציאות כולה זה ביטוי של הרצון העצמי שלו. כי כאשר אין שום רצון, כאשר אין שום רצון, ממילא כל מה שקורה זה מה שאתה רוצה. כי הישות של האדם הופכת להיות האלוהים הראשון, לא זה שאין לו בחירה. זה שברא את האלוהים שברא את העולם אין לו בחירה. ההוא שברא את אלוהים שברא את העולם, הוא יש לו בחירה. ואם אתה מבין שאין לך בחירה ושגם לאלוהים אין בחירה, אז אתה הופך להיות האלוהים שברא את האלוהים, האלוהים הראשון האמיתי, שהוא רוצה את מה שקורה כל הזמן, ואז האדם חווה שלמות אמיתית. ושיהיה לכולם המשך יום של בחירה חופשית מלאה, מלאה מוחלטת, שנובעת מכך שאין לאדם שום בחירה מוגבלת, ואז ממילא יש לאדם בחירה חופשית מלאה על הכל.